סוכרת מסוג אחד, טייפ 1, המכונה סוכרת נעורים, היא אחת המחלות הכרוניות השכיחות בגיל הילדות. מדובר במחלה שנובעת מחסר באינסולין, אותו הורמון שאחראי על החדרת הסוכר לתוך תאי הגוף. מחלה שאיתה מתמודדים אלפי ילדים אמיצים ושמצריכה בדיקות וזריקות יומיומיות פשוט בשביל לחיות. כדי לשמוע מה חדש ומה צופן לנו העתיד, נאמר שלום לדוקטור שלומית שליטין, סגנית מנהל המכון לאנדוקרינולוגיה וסוכרת במרכז שניידר לרפואת ילדים, ונאמר שלום גם לנוגה לוין, בת 14, שמתמודדת עם סוכרת נעורים. שלום לשתיכם. שלום. נתחיל איתך, דוקטור שליטין. מהי סוכרת נעורים בעצם? סוכרת נעורים היא למעשה מחלה מטבולית, שזה המחלה המטבולית השכיחה ביותר בגיל הילדות וההתבגרות, שנגרמת כתוצאה מחסר באינסולין. אינסולין שמופרש מהלבלב. נכון. כשזה למעשה מחלה אוטואימונית, שהגוף מייצר נוגדנים כנגד מרכיבים של עצמו, ויש פגיעה ייחודית בתאי בטא בלבלב שמפרישים את האינסולין. האינסולין, התפקיד המרכזי שלו זה להכניס את הסוכר לתוך התאים, וברגע שאין כניסה של סוכר לתוך התאים, הגוף מנסה למצוא לעצמו מקורות אנרגיה אחרים, ולכן הוא מפרק את רקמת השריר, רקמת השומן, ונוצרים תוצרים שלא אמורים להיות באופן טבעי בגוף. יש ירידה במשקל, והסוכר מופרש דרך הכליות, ויש הפרשה מוגברת של סוכר בשתן, ולכן יש השתנה מרובה, וכמנגנון פיצוי של הגוף כדי לא להתייבש, אז יש גם שתייה מרובה. הרבה פעמים הגוף לא מצליח לפצות על ההתייבשות הזאת, על ההשתנה המרובה עם שתייה מרובה, ואז מגיעים למצב של התייבשות, או למצב שנקרא חמצת. הסימפטום השכיח זה השתנה ושתייה מרובים, ירידה לא מוסברת במשקל, יובש בפה, אלה הסימנים המבשרים. מהו טווח הגילאים שבדרך כלל המחלה פורצת? אנחנו רואים ממש מגילאי שנה ועד... שנה, תינוקות ממש. כן, ועד גילאים מאוחרים יותר. סוכרת נעורים, או סוכרת מסוג אחד, יכולה להופיע גם בגיל 30-40. השם אולי קצת מטעה. עדיין נעורים, 30-40. נכון. אבל רובם בגיל הנעורים באמת. כן. בהחלט. מגיע ילד, מאבחנים לו סוכרת נעורים, מה עומד לרשותנו כדי לעזור לו? אוקיי, אז היום אנחנו באמצעים טכנולוגיים הרבה יותר מתקדמים ממה שהיה פעם. היום יש ברשותנו כמה אפשרויות לטפל. יש את האפשרות של טיפול בהזרקות, שהייתה מקובלת גם בעבר, ובעשור או שניים האחרונים נכנסה גם משאבת האינסולין, שזה מכשיר בגודל של ביפר, שמזליף בצורה קבועה אינסולין, כאשר סביב הארוחות המטופל יכול לתת לעצמו תוספת של אינסולין, וזה פשוט מחכה את מה שקורה באופן טבעי בגוף. מה שעוד אומר לרשותנו, הניטור של רמות הסוכר הוא מאוד חשוב. ועד היום היה מקובל לבדוק ולנטר את רמות הסוכר בדם על ידי דקירה שהמטופל עושה לעצמו, שההורה עושה לילד. בשנים האחרונות יש מכשיר שנקרא חיישן של סוכר, שמתחבר בצורה תת-הורית, ונותן קריאה של רמת הסוכר בערך כל 5 דקות, ככה שזה נותן רצף של המדידות של ערכי הסוכר. וזה גם חוסך את הדקירות האלה. נכון, נכון. אז היום אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר מתקדם מאשר פעם. היום גם מדברים על המערכת של הלבלב המלאכותי, שזה למעשה קישור בין חיישן הסוכר למשאבת האינסולין, עם איזשהו מחשב חכם ותוכנית חכמה באמצע, שקולטת את הרמות סוכר מחיישן הסוכר, ובהתאם נותנת את ההנחיות למשאבה, כמה אינסולין יש להזליף. ברשותך נעבור לנוגה. היי. היי. תודה שהגעת. תודה. מתי גילו אצלך את הסוכרת? אני הייתי בסוף כיתה ד' בחופש הגדול. הייתי כמעט בת 10. מה קרה לך? איך הרגשת? אני הרגשתי לא טוב. הייתי באמת שותה הרבה מים, הייתי אוכלת הרבה, ירדתי במשקל. הלכת לרופא המשפחה? כן. ואז בדקו סוכר וראו שזה גבוה גבוה. כן, ואמרו אפשר ללכת לבית חולים. את זוכרת את זה? אני זוכרת שאמרו לנו שאנחנו צריכים ללכת לבית חולים, ואני נורא, אני בכיתי ונלחצתי, כי בית חולים, אני לא ידעתי מה לעשות. ואז התחילו בעצם החיים שלך כילדונת עם סוכרת. כן. מה זה אומר להיות ילדה עם סוכרת? מה זה אומר? איך החיים שלך נראים בשונה מכל ילד אחר? נגיד בבית ספר, אני מרגישה שנגיד,
קשה, נגיד, להתרכז לפעמים כי הסוכר גבוה, או שאני מרגישה לא טוב, אני צריכה לאכול בזמן שהוא, נגיד. את תמיד עם משאבה ועם סנסור? כן, תמיד. זה מצפצף לך ואומר לך דברים? כן. מה זה מצפצף, למשל? נגיד, המשאבה מצפצפת אצלי, נגיד, אם אני צריכה לתת עוד אינסולין, והסנסור, כשאני בודקת סוכר, אז הוא מצפצף. יש דברים שהחבר'ה, החברים שלך עושים, ואת אומרת, איך הייתי רוצה לעשות את זה ואני לא יכולה? נגיד, אני עם חברות שלי, ואז הם רוצים לאכול, ואז אם נגיד הולכים לאכול פיצה, אז נגיד אין אוכלות, נגיד, יותר ממני לפעמים. זאת אומרת, את צריכה לעצור במקום מסוים. כן. אני אוכלת, נגיד, טיפה פחות מהן, או שאם נגיד אנחנו... אם... או נגיד עושים ספורט ו... אז לפעמים אסור לך להשתתף בפעילות הספורטיבית? נכון. למה? כי אם נגיד הסוכר נמוך, אז ספורט בעצם מוריד את הסוכר, והסוכר נמוך, אז זה לא טוב ש... זה עוד עלול לרדת יותר. זה עוד יותר, ואז זה כבר מסוכן לגוף. את יודעת להרגיש בגוף שלך כשהסוכר גבוה וכשהסוכר נמוך? כן. איך למשל? נגיד, כשהסוכר שלי נמוך, אז אני חלשה. הגוף שלי, אני מרגישה כאילו, אני לא יכולה לעמוד. ואני... אין כוח. כן, אין כוח. ואני צוחקת מכל דבר, ואני רעבה, כאילו רעב בלתי מוסבר, זה כזה, משהו שאי אפשר להסביר. ו... זאת אומרת, את מרגישה תופעות שקשורות לרמות הסוכר. כן, ונגיד, אם הסוכר שלי גבוה, אז אני מאוד צמאה, ואני עצבנית, ו... קשה לי להתרכז, ואני צריכה לעשות פעילות ספורטיבית, כאילו, אני לא יכולה לשבת. קורה לפעמים שאת אומרת לעצמך, למה זה קרה לי? למה אני צריכה להתעסק עם כל הזריקות האלה והאינסולין הזה? למה זה נפל עליי הדבר הזה? אין לי כוח לזה, אין לי חשק לזה. אני חושבת שכולם, בסופו של דבר, מתמודדים עם משהו, ואני הייתי פעם, היה לי קשיים כי זה קשה, ובהתחלה זה בכלל קשה, ובעוד, כי... בשביל ילדה. אבל היום כבר לא, ואני מאוד שמחה שיש לי את זה. מה עזר לך להתרגל לזה? עזר לי להיות פתוחה לגבי זה, דבר ראשון. אני פתוחה עם כל החברות שלי והן עוזרות לי. המחנות של האגודה. האגודה מארגנת... איזה אגודה? האגודה לסוכרת נעורים. אנחנו מארגנים שם קייטנות, ואז ילדים סוכרתיים. את מהמארגנים? אני חלק מהמועצת נוער, ואנחנו, יש לנו השפעה לזה, כן. אז הפעילות הזו גם עוזרת. כן, מאוד. להיות עם ילדים סוכרתיים שמבינים אותך, זה מדהים. ויש לי כאילו מלא חברות סוכרתיות, וזה כיף. זה כיף. דוקטור שליטין, יש משהו שאנחנו צריכים לצפות לו בשביל נוגה, ככה בעשור הקרוב? תראו. איך נבריא את נוגה? אז החלמה... אני לא יכולה להבטיח, אבל בהחלט כל ההתקדמות עם הלבלב המלאכותי, אז אמורה קצת לקחת את התפקיד של הבן אדם שמאחורי קבלת ההחלטות, ומפתחים עכשיו כל מיני אלגוריתמים וכל מיני תוכנות למחשב, כדי לנתח את האינפוט של רמות הסוכר ולדעת כמה אינסולין לתת. ועובדים על זה בהמון מרכזים בעולם. אז יש תקווה. במרכז שלנו, אז יש תקווה, בהחלט יש תקווה. המסר העיקרי אבל, שהילדים עם הסכרת חיים רגילים לגמרי, וזה מסר שמאוד חשוב שההורים והציבור ידע. הם מתנהלים כרגיל, לעומת, למרות הצורך בהזרקת האינסולין, אבל הם משתתפים בפעילויות החברתיות, בתנועות הנוער, בפעילות ספורטיבית. אנחנו להפך מאוד מעודדים את זה. לחיות עם הסכרת. כן. בדיוק. דוקטור שליטין, נוגה, תודה רבה לכן שבאת. תודה. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.